בסרטון הבא נדגים איך להשתמש במייצר החמצן של יד שרה, תוך שמירה על כל כללי הזהירות, ובעיקר בקלי קלות. שלום וברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. אם אתם או הקרובים לכם זקוקים לחמצן, חשוב שתדעו איך להפעיל בצורה נכונה ובטוחה את מייצר החמצן של יד שרה. לפני הכל, חשוב לברר מהי כמות החמצן שנקבעה על ידי הרופא. מייצר חמצן סטנדרטי מתאים למשתמש הזקוק לכמות חמצן שנעה בין ליטר אחד ל-4 ליטרים לדקה. שימו לב, במכשיר זה, שימוש בכמות חמצן מעל 4 ליטרים תגרום לירידה באחוז החמצן. חשוב שתדעו, במידה ואתם זקוקים לכמות גדולה יותר של חמצן, ניתן להזמין מייצר חמצן המתאים לכמות חמצן הנעה בין 4 ל-10 ליטרים ממוקד יד שרה, שמספרו כוכבית 6444. מייצר חמצן המיועד לתינוקות מתאים לתינוקות הזקוקים לכמות חמצן מתחת לליטר אחד לדקה. עכשיו נדגים ונסביר איך מתחולל הפלא. נחבר את המכשיר לחשמל. נלחץ על כפתור ההדלקה. לאחר ההדלקה, המכשיר ישמיע צפצוף ונורת הבקרה תדלק למספר שניות ואז תכבה. נסובב את כפתור הכוונון לכמות שהומלצה על ידי הרופא. ונשאיר את המכשיר פועל למשך 5 דקות על מנת לוודא שהמכשיר עובד לאורך זמן. חובה להבריג את בקבוק ההרטבה למכשיר. יש לפתוח את בקבוק ההרטבה, למלא מים עד כאן, ולסגור את בקבוק ההרטבה. נחבר את משקפי החמצן לפתח בקבוק ההרטבה. יש לחבר את בקבוק ההרטבה למייצר. ביד שרה מספר דגמים של מייצר חמצן. ישנם דגמים שמחברים את הבקבוק על ידי הברגה, וישנם דגמים שמחברים את הבקבוק על ידי צינורית המתחברת למייצר. למילוי בקבוק ההרטבה יש להשתמש במים סטרילים בלבד. ועכשיו להוראות חשובות לשמירה על בטיחות ותחזוקה. אין להשתמש או להשאיר את מייצר החמצן בחדר אמבטיה או בקרבת גורם לחות אחר. יש להרחיק אותו מאש או ממקור חום. אין להשעין את המכשיר עם גבו לקיר, אין להשכיב את המכשיר, וכאשר פועל חימום כלשהו בחדר, יש להרחיק את גורם החימום ככל האפשר מקרבת המכשיר. למילוי בקבוק ההרטבה יש להשתמש במים סטרילים בלבד. וכמו כן, הקפידו לא לשטוף את המצנן החיצוני אחורי במים. עכשיו אפשר לנשום בשקט. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.